תדעו צדיקים, הכוח של רבי שמעון, אנחנו אומרים רבי שמעון בכוחים, הכוח של רבי שמעון זה כוח שאי אפשר להבין אותו. זה כוח שאי אפשר להבין אותו. ראוי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. כל בן אדם שיש לו דחק, שיש לו צער בפרנסה, בחיים, בבריאות, בבעיות, ראוי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק. בשנה שהיינו בצער גדול, היינו רואים את רבי שמעון, היינו מחזיקים את רבי שמעון ביד כל הרגע, היינו חיים את רבי שמעון. מי תנני ירח, מי תנני את הימים האלה של רבי שמעון, רבי שמעון, הכוח של רבי שמעון, אי אפשר להבין מה זה רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי זה פחד פחדים, זה פחד פחדים. שלוש פעמים בשנה יראה כל זכוריך, עד ההוא רבי שמעון בר יוחאי. מי יכול לומר כזה דבר? מי יכול לומר כזה דבר? נעשה אדם נאמן בעבוריך, בבריאת העולם שהקדוש ברוך הוא רצה לברוא את האדם, השם רצה שאנשים יהיו כמו רבי שמעון בר יוחאי. זה נעשה אדם נאמן בעבוריך כמו רבי שמעון בר יוחאי. מי יכול להבין מה זה רבי שמעון בר יוחאי? מי יכול להבין? צריך להחדיר בכל אחד ואחד את הדבקות של רבי שמעון, את הזוהר הקדוש. אנחנו חושבים בשוב הישראל כבר סיימנו בשבע שנים יותר מ-1,500 פעמים את הזוהר הקדוש. כל שבוע מסיימים זוהר בקבוצות של הישיבה, כבר אלה כולנו בשותפות, כל מי שבשוב הישראל, הכל זה בשותפות. 1,500 פעמים את הזוהר הקדוש, זוהר הקדוש זה כוח שאי אפשר להבין מה זה רבי שמעון בר יוחאי. אי אפשר להבין. אי אפשר להבין את הכוח של רבי שמעון בר יוחאי. היה הרבה תנאים, הרבה קדושים, הרבה... רבי שמעון זה דבר מיוחד, רבי שמעון זה כוח מיוחד. רבי שמעון זה כוח מיוחד, זה כוח מיוחד. רבנו חיים בן עטר, שרבי חיים בן עטר היה קדוש עליון, קדוש עליון. הוא היה מגיע למירון, הוא היה זוחל על הרצפה להגיע לקבר של רבי שמעון בר יוחאי. זוחל על הרצפה. זוחל על הרצפה להגיע לקבר של רבי שמעון בר יוחאי. הפחד של רבי שמעון בר יוחאי זה דבר שהוא פחד פחדים.